אחד הדברים שגורמים לחשוב פעמיים לפני שהולכים על תוספות שיער הוא החיבורים. האם ירגישו את זה, האם יראו את זה, מה יקרה אם זה יתפרק אחרי הביקור במספרה. בדיוק בעניין הזה אנחנו אומרים שלום לסמי דניאל שלנו, שאין תוספת ואין חיבור שהוא עוד לא פגש, וגם ללירון, ברוכה הבאה. מה שלומכם? מסכים איתך. אין חיבור שעוד לא פגשתי. אין דבר כזה. החיבור הכי טוב זה עם אשתי, אבל. אהבנו את זה. אז סמי, בוא תגיד לנו למה נשים חוששות מזה, ואיזה סוג של חיבורים עלולים בעצם להגשים את אותם חששות שכולנו פוחדות, שאם ניגע אנשים כמו גושים כזה. נחלק את התשובה לשתיים. מעבר לשיער איכותי, שזה must שיהיה, אין ספק יש את החיבור שפחות רואים אותו. לפעמים גם את זה רואים. לא רואים, מרגישים, הבעיה שמרגישים. גם רואים לפעמים. רואים, אני רואה בנות שפתאום עושות קוקו, רואים את זה, רואים את הפסים, רואים את... כמה שהמילה חיבור, זה נשמע דבר קטן, חיבור. זה כל כך מסובך אם אין את הידע המקצועי, יכולת מקצועית. זה ממש יכולת של 2 אצבעות מתוך 10 שהן צריכות להיות מיומנות. צריך להיות גם בן אדם עם כזה נפש כזו רגועה, שרוצה לעשות חיבור נינוח, לא דוקרני, לא שפיצים, לא גדול, לא רחב, לא שטוח, לא עגול. צריך באמת לאהוב את התחום הזה, לעשות את זה, זה כמו צורב זהב. כמו אומנות. זה אומנות, זה לא כמו, זה אומנות. אז איך עושים את זה? ואמיתי, צריך שיהיה אכפת לך מהלקוחה, שיהיה לה נוח. יש אנשים שלקוחות באים אליהם ולא אכפת להם מהלקוחות? חד וחלק. אז רגע, בוא נגיד, זה הזמן במדויק להגיד שלום ללירון, מה שלומך? שלום, תודה. אז בוא נדבר קצת על מה עשית, איך השינוי. אז ככה, האמת שאני הרבה זמן עם תוספות שיער, זה באמת, אני מצליחה ככה לחיות עם זה שנים רבות באמת בזכות מיומנות של הספר והספרים שעושים לי את העבודה. ספר לי קצת איך החיבורים שלה, איך זה יושב. אצל לירון ספציפית יש 2 טכניקות. יש קרוב ל-80% מהשיער, זה חיבורי קרטין על חמות שטוחות, דקיקות מאוד. אפשר להרים ולראות את זה? כן, סביר להניח מרוב שהן קטנות, יהיה מאוד קשה למצלמה. אבל אם התוספת, איך זה נראה? עכשיו, אם היא אוספת, גם לא רואים את זה כי זה חוק. 3 סנטים באזור המסגרת, לא להלחים שיער, כי קודם כל זה שיער פלומתי דק. נכון. ודבר שני, שלקוחה תרצה לעשות את העמלות, או לאסוף קוקו, או לעשות שינוי בעיצוב, שלא יראו את החיבורים. 20% של השיער שלה בעצם בפנים זה קוויקי, שזה המדבקות המוזרקות שלא רואים אותן בעצם, אוקיי, זו טכניקה גם מיוחדת, ואז זה מחולק ל2, שיהיה לה גם נוח בחלק העליון וגם נוח בחלק התחתון. ויש פה כמות של קרוב ל-200 גרם שיער, והיא יכולה להגיד, אני לא צריך לדבר בשמה, אבל היא יכולה להגיד שהיא מנוגעת וחיה את היום-יום. אין הרגשה, אני באמת מצליחה לחיות עם זה, ולדעתי זה גם משהו מאוד מוסיף, זאת אומרת, ברגע ששיער זה הביטחון של כל אישה. על זה אנחנו לא מתווכחים. זה א' ב' של א' ב'. לירון היא בתחום האופנה. היא מעצבת אופנה, היא מכירה את האופנה, היא יודעת מה... זה אופנה לכל דבר. זה מתחיל מהחיבור עד לשיער עצמו, אבל אמיתי, החיבור מחולק ל2. אנשי מקצוע טובים, שמכבדים את הלקוחה, רוצים באמת לעשות עבודה טובה, ולאט לאט לוקח אולי עוד שעה וחצי יותר. ודבר שני, הלקוחה עצמה. אם עשית פעם אחת והחיבורים הם כאלה בומבות, אז לאותו מעצב שיער פשוט סטופ, לא להתקרב לשם. בוא נדבר קצת על תחזוקה בין לבין. מה זה דורש? התחזוקה היא פשוטה. אם יש לך שיער בהלחמות קרטין, מומלץ לא למשוך עד 6 חודשים, 4 חודשים, סטופ, מספיק, זה מתרחק, קל להוריד אותם. מחדשים את החיבורים של השיער עוד פעם ומלחימים. אבל בבית, לחפוף כרגיל, הכל כרגיל. תקשיבי, זה צריך להיות אם להרגיש בלי. זה כמו שיער שלך, אבל אין ספק, יש חוקים כמו לכל דבר. לא לישון עם שיער רטוב, אין טעם. לא לאסוף שיער שהוא רטוב 6-7 שעות, זה גם לא טוב לחיבורים עצמם. חוץ מזה, מעבר לזה, הכל ניתן לעשות. כל 3 חודשים לבוא לספר או לאיש המקצוע לחדש את התוספות? שיער דליל 3-4 חודשים, שיער עבה לא יותר מ5 חודשים, אבל הכי טוב לכולם 4 חודשים. ואיך אנחנו יודעים איזו שיטה טובה לנו, כמו שאמרת, קוויקי, מדבקות, הלחמות? להיות איש מקצוע. כלומר, אני כלקוחה לא אמורה לדעת. סמוך על איש מקצוע, בוודאי. סמי ולירון, תודה רבה שבאת. תודה רבה.